אז יש לנו את זה? אנחנו מוכנים? אז אקשן? איזה קליקה. יש לנו קליקה. ברוכים הבאים וברוכים השבים אלינו לעוד פרק ועוד עונה נוספת של מקשקשים, והיום איתנו מני ממטרה. תשמע, למה אני איתך? תשאל למה. למה אתה הגעת היום? למה? בעקבות הסרטון שלך. על איזה סרטון אתה מדבר? הוא צילם אותך, צילם אתה אותי? צילמת אותו, שאתה צילמת אותו, ואמרת, תשמע, את מי אתה רוצה לראיין? בוא תחשוב אפילו עכשיו, קח איזה כמה שניות, תחשוב מי אתה באמת רוצה שיבוא לכאן. מני ממטרה. תביא את הטלפון. אני עכשיו מצלם אותך ככה, כן. כאילו מגיע מפה, ואתה אומר, היי מני ממטרה, קוראים לי מאור, יש לי תוכנית שנקראת מקשקשים, אשמח לדבר איתך וזה ופה ושם, זה האולפן, ואשמח מאוד שתדבר איתי, וזהו, הקראתי לך את זה דרך אגב בשידור חי בפודקאסט. מוכן? כן. אהלן מני, אני מאור קמחי, יש לי פודקאסט מקשקשים, ואני מזמין אותך אליי, לבוא להתקשקש, להתראיין. אנחנו כאן באמצע הרעיון, באמצע הפודקאסט, שלפנו את הפלאפון, ואני מחכה באישור ממך. וזה אתה שולח לו. אז זרמתי, ואמרתי לך, יאללה, קדימה, בוא תראיין אותי. אז תוציא הגעת. ממני, בוא תוציא ממני. גם היית ישיר, רשמת? קדימה. קדימה, בלי כלום. כן, ישר, המנהל, טה, והתכוונו. שתדע לך, בדרך כלל זה עובר משרדים, וזה עובר זה, ואל תשאל. פה זה היה זרימה של עכשיו לעכשיו, נראה לי מתי זה היה הסרטון הזה? לפני שבוע זה יצא. לפני שבוע, ראית? תוך שבוע תפסת אותי. טיק טק. חבל וגם הזמן. תפסתי אותך לפני שאתה טס לחול. נכון. אז בוא תספר לנו קצת איך הכל התחיל. מי אתה? מי אתה? מני מי אני? ממטרה. מי אתה? מי אני? מי אני? באמת מי מני? האמת מאיפה זה התחיל? וואו, קומיקאי, אתה יודע, תמיד הייתי מצחיק את החבר'ה. בהתחלה היו צוחקים עליי, כן? בוא נלך ממש בעבר. אבל לאט לאט הבנתי עם זה אני יכול להתמודד חברתית. ולאט לאט עשיתי מזה, אני זוכר שעוד למדתי תעשייה וניהול בבית ספר. ועשיתי י' ג' וד' וכל זה. עד כדי כך, נשארת ככה? כן, ממש, הייתי הנדסאי תעשייה וניהול. ואז המרצה לשיווק אמרה, תקימו את העסק שלכם מהדבר שאתם הכי אוהבים. ואני אומר, אני אוהב להצחיק, איך מקימים עסק מלהצחיק? ולאט לאט אמרתי, טוב, מה, אני סטנדאפיסט, אבל אני לא סטנדאפיסט, ואני יותר קומיקאי, ואני יותר עושה חיקויים וכאלה. ובאמת התחלתי במועדוני הסטנדאפ קצת. היינו גם צמד פעם, פודוריני ומני, אני והוא, היה לנו מופע כבר של איזה חצי שעה, אבל במקביל הייתי עושה תמיד ימי הולדת, ובאיזה שלב מסוים שפרש הצמד, ואמר, לא בשבילי הדבר הזה, אז המשכתי, פשוט חתכתי ימינה לכיוון עולם הילדים, ופשוט לקחתי את כל הסטנדאפ שלי, את כל החיקויים שלי, לתוך עולם הילדים. ראית מה זה? אתה אימנת? אני לא האמנתי. אני חשבתי שאתה סטנדאפיסט, כמו שאתה אומר. הייתי סטנדאפיסט צבאי, יש לי טאג, ממש סטנדאפיסט צבאי. מה זה אומר סטנדאפיסט צבאי? הוא מעניין פה, הוא הייתי בצבא גם, ידעתי רואה אותו, הוא איתי מהצבא. אוהד, לא רואים אותו, לא רואים אותו. כן, הייתי עושה סטנדאפ, הייתי עושה סוג של סטנדאפ, הייתי עושה את החיקויים. היונשוף שאומר ברור שאני עושה היום, זה נולד במועדוני הסטנדאפ, זה לא נולד באמת בעולם הילדים. מה, איך זה התחיל? מה הרעיון המקורי? איך זה התחיל הברור הזה? האמת שזה, אפילו הרעיון המקורי באים לי משטויות של רגע. זה כמו סרטן תימני, זה כאילו שחשבתי על סרטן והוא עושה ככה, ואמרתי, זה ממש תימני. זה בא לי משטות של הרגע. או פטיש אוויר, אני תיקנתי פאנצ'ר בגלגל, ופתאום אני שומע את התחלתי לחכות את הדבר הזה. אתה מבין? זה מטורף. אז גם ביטבוקס אתה בטח יודע לעשות, עם כל כן, אני יודע, אבל אני לא יודע לעשות שני צלילים בבת אחת, יש איזה כישרון מטורף. יש כאלה עושים גם 4 צלילים ו5. אז מה איתך עכשיו? מה איתך? איך זה עובד? תספר לי קצת על מני ממטרה היום. היום, וואו. הבנתי איך זה התחיל. אתה סטנדאפיסט שעשה הסבת מקצוע להיות כוכב ילדים. זה לא בדיוק הסבת מקצוע, כי הייתי גם בימי הולדת שהיה כתוב מני ממטרה סטנדאפ לילדים. גם השם מני ממטרה התחיל באותה תקופה? התחיל עוד בבית ספר. למה? היו קוראים לי מני ממטרה, כי הייתי עושה חיקוי של ממטרה גם, מהשטות הזה, בכיתה ח' הייתי עושה החיקוי של ממטרה, וככה היו קוראים לי, ילדים בבית ספר עדיין, בכפר סבא, שאני מגיע להצגות, הם כאילו תמיד אומרים לי, זה מפה, כאילו, מהבית ספר קראנו לך מני ממטרה. אז זה תמיד הגיע מאיזה חיקוי של איזה משהו, או כמו עם הבת יענה, בת יענה בכלל הייתי עושה את זה בצוותי בידור בממדיון, וזה בכלל הייתי עולה על כזה מין, על יען, בכלל היא לא עושה רעש, כן, יען, זה מה שהיא עושה, נכנסת לאוטו, היא בכלל בודקת אם כולם חגורים, נכון? ככה?
ובכלל, נו, היא שוטרת, אתה מבין? נכון, היין בתיה. כן, לא, היין בספארי, נכון, היא שוטרת, פשוט אני חושב על זה, היא שוטרת, היא נכנסת לראות שכולם חגורים. אז הייתי יושב על בתיה ענק כזה, והייתי עושה, ככה הייתי עושה בקבלת פנים. ומשם נכנס לי כאילו, חבר'ה שם קוראים לי, מני בתיה ענק. זה נשמע כמו טווס בכלל, שאתה יודע? כן, זה טווס, ברור. בוא, אתה עושה כאן הרתיה. אני יודע, ברור, עשו על זה, בוא. יש לי כתבה של 10 דקות בגיא פינס על הדבר הזה. כוכב הילדים, מני ממטרה. מני. כן, זה. הוא הפך חיקוי של יען לסמל המסחרי שלו. את רוצה לעשות גם את החיקוי? כן, שתי בעיות. הוא קרא לה בטעות כל השנים בת יענה. החיקוי בכלל היה של טווס. אז יש על זה הרבה... אבל אתה רואה, זה שאני עושה משהו אחר, זה מה שעשה דיבור. איך אתה לוקח את כל מה שעשית, את כל החוויות האלה, את כל החיקויים שלקחת במשך כל החיים, ויצרת את מני ממטרה? היום, גם כשאני עולה לבמה, אני עדיין אותו ילד מבית ספר שמצחיק את הילדים, אותו כיתה, רק שהיום זה במובנים של מדינה. אני יכול להגיע לכל עיר, כל עיר מכירה אותי, וזה בממדים גדולים פשוט. כל מה שאני עושה בעצם, החיקויים שלי והדברים שלי והיצירה שלי וכל מה שאני רוצה להביא לעולם הילדים, לעולם מבוגרים גם, מזמינים אותי גם לחתונות, אז אני עושה את השירים שלי לכל כך הרבה קהלים, שבעצם זה הגשמת החלום שלי. לצורך העניין, תמיד אומרים לי, בוא, אתה יכול להצחיק גם את המבוגרים. אני מצחיק את המבוגרים דרך מני ממטרה. כאילו זה סוג של, כאילו לקחתי את הסטנדאפ, ועשיתי מזה סטנדאפ לכל המשפחה. כי זה היה חלום. להיות, כן, מצחיק, להצחיק את המדינה, זה היה חלום. להצחיק את המדינה, להצחיק את ילדי ישראל, המדינה הכי יפה בעולם, ובטח בימים קשוחים של מלחמה, להצחיק את עם ישראל, זה זכות גדולה, זה שליחות. תספר לי בעצם את החוויה שלך, בתור סטנדאפיסט, שעובר לעולם הילדים. מה הקשיים שאתה חווה שם? אצלי זה לא באמת מעבר, כי כאילו, אני הייתי בעולם הילדים במקביל, והייתי עושה את אותו הפעלה, את אותו, נגיד, היה לי איזה סוג של מופע, שאני עושה לילדים, אגב, לגיל 3, ולגיל 12, את אותו הפעלה, את אותו דבר. לא משנה כלום? לא משנה כלום, הילד בן 3 והיה בן 12, הוא צוחקים אותו דבר. והיום שאני, כמני ממטרה כבר הגדול, ועם כל החשיפה והפרסום, זה באמת גם קורה היום בשטח, שהילד הגדול והקטן צוחק ממני, וגם המבוגר בעצם, ההורים. כי כל מה שאני עושה בעצם, בגלל זה אני אומר, אין לי באמת מעבר. זה באמת מה שזה, נכון שיש מערכונים מסוימים, שאף פעם לא הייתי עושה גסות או סטירה וכאלה, ואז הייתי, כאילו, נכנסתי לעולם אחר פתאום של הומור יותר תמים, כאילו, לילדים זה יותר תמים. אין באמת, כל מיני דברים שאתה רוצה להעביר בתור סטירה או גסות או משהו כזה. אז המעבר שלי היה כמעט כאילו רגיל, כאילו הכל בסדר, אני עושה את אותו דבר. לא נתקלת באיזה שהם קשיים מסוימים במהלך הדרך? ברור, מלא קשיים, כאילו מה זה קשיים? זה דברים שהם, אתה יודע, שלא הולך, כמו אני חושב שכל אומן בכלל שרוצה להביא את היצירה שלו, הוא כל כך, הוא יודע שמה שהוא רוצה לעשות, הוא מאוד מאמין בזה, אבל בשביל שיאמינו בו אחרים, ושיהיה לו קהל, זה תהליך מאוד ארוך. וזה קשור לכל הז'אנרים, זה לא קשור רק לאומן ילדים. שתף אותי בתהליך שאתה עברת. זה, אתה יודע, זה להתחיל לעשות הפעלות לילדים. הייתי נוסע על אופנוע, היה לי, במקום מושב, הייתי שם על זה ארגז של די-ג'יים כאלה, ממש באנו לי במיוחד, שם שם את הרמקול, שם חישוקים עליי, נוסע. והיו רגעים של, אתה יודע, שאני אומר לעצמי, אוקיי, מה קורה? כאילו, אולי החלום לא יתגשם. והייתי חי, אחר כך, היה לי דירת חדר בדיוק כמו הפודקאסט הזה, זה בדיוק כזה חדר היה לי, בעמידר ברמת גן, גרתי שם 10 שנים, בעמידר, ובדירת חדר הזה היה לי מחסן, והיה לי את הדברים, וכל מיני ההפעלות, והמצנח, והדברים, וכל מיני כאלה, ומשם מתחיל כל המסע הזה, בשביל להיות בעצם כוכב ילדים גדול. ידעתי שזה יקרה, אבל היו לי רגעים שאני אומר, רגע, אולי צריך לעשות משהו אחר. תמיד האמנת בעצמך? האמנתי בעצמי, אולי איזה רגע אחד שלא האמנתי בעצמי, אמרתי אולי צריך להחליף קצת כיוון. תן לי את החוויה הזאת, למה? מתי זה היה? דווקא בהקשר ליובל. יובל,
יובל הכיר אותי בקליפ שעשו למען איזה ילד שהיה צריך תרומות וזה, הוא היה חולה. והגיעו מלא אומני ילדים לקליפ הזה, מהגדולים ועד הקטנים. ובאמת ריכזו את כולם. זה היה הפעם הראשונה שאנחנו רואים בכלל את הגדולים, כאילו אנחנו בתור מפעילים. והוא ראה אותי שם, יובל. והוא ישר אמר כזה, הבן אדם המוזר הזה שם עושה קולות וכל מיני פרצופים. והוא כנראה סימן אותי משם, והוא דיבר איתי, והזמין אותי אחר כך גם להשתתף במר עגבניה, בסדרה שלו. ואז הוא הזמין אותי לפגישה אצלו, ואמר לי, מה הסיפור שלך? מה קורה איתך? מה אתה עושה? אז אמרתי לו, יש לי... כאילו, אני עושה כמה, סיפרתי לו מה שפחות או יותר מספר לך, עושה חיקויים, עושה זה, עושה ככה. לא היה לי שירים, לא היה לי כלום. ואז הוא אמר לי, ואז אחרי הפגישה הוא הזמין אותי ליום הולדת של הבן שלו. הבן שלו היה בן 17, הוא היה בן 6. והוא הזמין אותי ליום הולדת שלו, ואז בסוף היום הולדת הוא גם אמר לי, תשמע, אתה לא צריך לעשות הפעלה, תעזוב את החישוקים האלה. החישוקים האלה, כל הדברים האלה, אתה לא מפעיל. אתה אומן ילדים. אתה צריך לעשות מופע שכולם ישבו. טוב, ומה עם הילדים אולי? שישתתף איתך, אבל אתה צריך לעשות מופע, שישבו. לא יעמדו והתחילו לשחק איתך. זה היה טיפ הזהב, כמו שאומרים, ועשיתי פתאום מופע של 45 דקות. ומשם התגלגלו העניינים שבעצם, רגע, מה, אני כל הזמן מחפש איזה מפיק שישקיע בי. ופתאום אני אומר, וואלה, אולי אומן ילדים ישקיע בי, לא... ובאמת, אחר כך נפגשנו שוב, הוא אמר, כן, נעבוד ונבדוק, נחפש מפיק וכל זה. ואז הוא נעלם. יובל, היום שאני מכיר אותו באופי, אז אני יודע שהוא לא באמת נעלם. אבל הוא פשוט, יש לו פרויקטים. הוא פתאום היה בפרויקט שלי, הוא נכנס לעוד פרויקט, והוא פשוט, ושהוא נעלם לי, כביכול, אז שהרגשתי את זה ככה, אמרתי, בונה, הגעתי ככה, הייתי נגיעה מאומן ילדים, אייל גולן של האומני ילדים, כאילו, זה שכבר ותק מטורף, כאילו, ואני אצלו בבית, במשרד, והוא לא חוזר אליי. ואני בן אדם שלא לוחץ, אף פעם לא לחצתי, ואף פעם כזה לא ליקקתי, כזה לא הייתי הולך ולא עושה את זה, ולא התקשרתי לה, אמרתי לו, ניתן לו את הזמן שלו. ובאמת, אבל זה היה ימים של ייאוש. ימים של ייאוש, אמרתי, טוב, זה לא יקרה, יאללה. כבר הייתי שם, כאילו, הייתי נגיע. שרצית לקפל את כל המזוודה? אמרתי, די, יאללה, אני אעשה את המפועלות ימי הולדת, ואני ככה אחיה, ויש המון מפעילי ימי הולדת, אגב, שמתפרנסים גם יפה, אבל פשוט לא רציתי להיות מפעיל יום הולדת כל החיים, כאילו, שאני מגדל, עכשיו שאני מגדל משפחה, תינוקת שנולדה. בקיצור, ירד לך מהעניין. ירד לי, אבל ידעתי שזה לא עולה הרבה זמן, ידעתי שאני צריך, שנייה ירד ירוח מהמפרסים, אבל אני עוד שנייה מותח פה את המפרסים, ושוב נכנס לים הסוער. ובאמת, אחר כך באמת פנו אליי NMC שפנה אליי, זה היה דסקלו, יניב דסקלו, הוא עבד בחברים הפוקות, טוב, אתה לא מהקליקה שלנו, אבל חברים הפוקות, הם חברת ההפקה הגדולה. אתה יכול להכניס אותי לקליקה שלך. נכון, תכניס אותי לקליקה שלך, של הראפרים, אני מת להיות שם. בואו ניכנס ביחד. אז באמת, חברים הפוקות היו, הם בעצם יובל המבולבל, ומיקי שהיום, ודוד חיים, רוי בוי, כל הזה היו דרך זה, ויניב דסקלו עבר בדיוק ל-NMC ובנה מחלקת ילדים, והוא הכיר אותי משם. למה הוא הכיר אותי? הוא ראה אותי איפשהו, מופיע, גם בתור מפעיל. הוא התלהב ממני וככה הוא הכניס אותי לזה בתור מנחה שם. לא הייתי מנחה לפני, הייתי גרי המבוגרי בא להופיע, אני מופיע לפניו ועושה את זה. היה את אורנה דץ, הופעתי לפניה גם, ואורנה דץ ישר בא מוטי רז, אמרו לו, תקשיב, זכור מה אני אומרת לך? זה הדבר הבא, יש בו משהו, יש בו קסם. הוא אמר, כן, כן, וזה וזה, ואני הלכתי לפגישה איתו עם מוטי וזה, ואז הוא אמר לי, לא, יש לי איזה אמנית ילדים שאני משקיע בדיוק. אמרתי לו, טוב, בסדר, וככה התגלגלתי ל-NMC וכל זה. היום בדיעבד אני יודע במי הוא השקיע בדיוק, אז זה היה רוני נדלר. מי? רוני נדלר, עשתה גם הסבה כזה גם לאמנית ילדים. אז עד היום אני אומר, מוטי, ראית, לא חתמת אותי. אז באמת, אז ברגע שנכנסתי ל-NMC באמת הזמינו גם את יובל, וככה בעצם נוצר השילוב. בעצם יובל היה, עד היום אני אומר, קלף אס. הוא היה קלף אס, כאילו זה היה תעשייה וניהול אגב,
זה תעשייה וניהול. אני בא לפגישה של NMC, הוא אומר לדסקלו, תקשיב, יובל מאמין בי. וזה הקלף האס, זה היה כאילו בעצם, אם הכוכב הילדים הגדול ביותר מאמין בו, כנראה יש בו משהו, אנחנו נשקיע בו. שתבין, סתם, אתה לא בקליקה שלנו. אמרתי לך, תכניס אותי לקליקה. תכניס אותך, הנה. שתבין, שאומן ילדים, שהיום רוצים לקחת, השקעה מינימום, אמרתי את זה פעם בכתבה, ופעם כזה אמרו לי, מה, אתה מגזים? לא מגזים. אוקיי. 1,000,000 שקל השקעה. או פעם, מתחילים לדבר כספים. מבין? אוקיי. זה ההשקעה במי עכשיו לוקחים מישהו, עכשיו ברור שהוא צריך להיות מוכשר וטוב, וצריך להיות לו קסם משלו, וסגנון אגב, תמיד אגב, בכל הז'אנרים. תמיד שאלתי את עצמי, מה הסגנון שלי? מה אני מביא לעולם אחר? כאילו, אני לא רוצה להיות עוד משהו שעושה, לא יודע. אצלי זה החיקויים, הנונסנס, הדברים שלי, הרוח שטות שלי. זה מה שמייחד אותך בעצם. כן, עד היום, החיקויים הם כאילו, זה היתרון שלי כאילו מבחינת, כאילו לשים אותי על המפה בצורה אחרת. כל אחד יש לו את הזה שלו, אתה יודע, יובל יש לו את החריזה שלו המגניבה, ואת הערכיות שלו בשירים, כל אחד יש לו את השטנץ. אצלי זה היה באמת הדבר הזה, החיקויים. אז דיברת על 1,000,000 שקל השקעה. כן. מה קורה מאחורי הקלעים? תן לי קצת חוויות משם. חוויות? תשמע, בסוף אנחנו... יותר דברים מה אנשים לא יודעים על מאחורי הקלעים? תשמע, אם אני אגיד לך על דברים שלא יודעים, אנחנו לא נוכל לצאת מהחדר הזה. בשביל זה הגעת. אנחנו לא נצא, אבל תשמע, בסוף, כל תחום אומני הילדים, כמו כל תחום, יש תחרות, יש מפיקים, יש המון אגו, והמון דברים. ובסוף, אנחנו כאומני ילדים, יש לנו מטרה אחת. במטרה, לשמח. זו מטרת על. אז יכול להיות שיהיה דברים, ויהיו בהפקות לא יודע מה, ויהיה פחות נחמד בהפקה מסוימת, ויהיה יותר נחמד בהפקה אחרת, או כל מיני אינטריגות, וכל מיני... ואני מדבר יותר על עולם המפיקים, הם עושים לפעמים את הברדק. למה? איזה ברדק? בסוף מדובר בכסף, אתה יודע, אנשים רוצים להרוויח כסף, וכמה שיותר. אז שוב, אני כאומן, ואומן אמיתי, אגב, תמיד המניע שלו לא כסף. כי אם היינו רוצים לעשות כסף, היינו פותחים איזה מאפייה, ומוכרים לחמניות או משהו. לא עניין אותך בכלל? לא יודע אם מאפייה מרוויחה, כאילו... רגע, אתה אמרת שזה לא מעניין אותך בכלל. איך זה יכול להיות שזה לא מעניין אותך בכלל? בסוף זה העבודה שלך, זה הפרנסה שלך. ברור, הוא מעניין, אבל הוא לא מניע. אתה לא מתחיל את המקצוע ממקום... שוב, אני אומר את זה, בכל ז'אנר, שחקנים, זמרים, כל זה, הם לא יתחילו את המקצוע, כי הוא אומר, יאללה, אני רוצה להיות מיליונר. אגב, לא נהיה מיליונר, כאילו, אתה יודע, במדינה שלנו להיות מיליונרים, זה גם, תגידו, רק אם אתה בא ממשפחה מיליונרים. אבל אתה מדבר פה על סכומים של 1,000,000 שקל השקעות, זה, תשמע, יש פה כסף. כן, ורוב האמני הילדים, אגב, לא היה להם את ההשקעה הזאת. אין אומן ילדים שהיה לו באמת את האמצעים לעשות את זה לבד. אני מוציא רגע את יובל מזה, כי הוא החלוץ, הוא התחיל את הדבר הזה. הרי יובל הוא החלוץ שהוא התחיל את החלום בכלל, אני כמפעיל יומי הולדת, חולם בכלל שאני יכול להיות כוכב ילדים, כי הכוכבי ילדים פעם היו בערוץ הילדים. אתה רוצה להיות כוכב ילדים, לך לאודישן למנחה ערוץ הילדים, ותיכנס לעיר ערוץ הילדים. זה היה התחום. יובל פרץ איזה משהו מסוים, והוא השקיע בסכומים של פעם הרבה כסף, אבל הוא כבר השקיע בעצמו. אז הוא הגיע בצורה אחרת לעולם הזה. אתה אומר שהיום, בלי כסף, אי אפשר להיות כוכב ילדים. כמו כל עסק, אבל. לא כמו כל עסק. אם אני עכשיו פותח, נגיד, פיצוציה, אז אתה יודע, זה עם הזמן. אתה משקיע. נכון, גם בפיצוציה אתה משקיע. הרי כל עסק שתפתח, אתה צריך להשקיע. הרי, איך אומרים במשפט כזה, או שתשקיע או שתשקע. כאילו, אתה חייב להשקיע בעסק שלך. אתה יודע, זה כמו מלא טיקטוקרים וכאלה. קונים את המצלמה, קונים את הדברים, עושים, פתאום יש להם אולפן, פתאום יש להם את האולפן המדהים הזה. כל אחד בא ואומר, טוב, אני אשקיע. אז יכול להיות שאולפן יעלה לו 100,000 שקל, 150,000 שקל, ולמישהו אחר יעלה 1,000,000 שקל, כי הוא צריך איזה תחום אחר. או כמו זמר מזרחי שצריך להוציא עכשיו סינגל. אתה יודע, להוציא סינגל של זמר, מי כמוכם יודע, הוא סכומים אחרים, למרות שהיום כבר לוקחים לנו אותו סכומים. כאילו, לנו כמנהל. גם הפקות שלכם, כן, זה בסוף אותו הסכום, זה הפקת שיר. אני נגיד אישית, אגב, וזה קצת נוגע יותר על העולמות שלכם,
באמת, כמו שאתה מראיין את הפודקאסטים שלך, אבל אצלי נגיד, אני אוהב לעבוד עם דווקא מפיקים מוזיקליים שלא מתחום הילדים. למה? זה כאילו, זה תמיד. למה? כי אני בא לעשות, כביכול, אני בא לעשות מוזיקה. כאילו, מה זה מוזיקה? כי אני עכשיו לא אעשה איזה שיר ילדים, אני בא לעשות, כי בסוף, הילד בן 3, גם שר לצורך העניין בעבר, גם את סטטיק ובן אל. הוא מבין את המוזיקה. הוא לא צריך לשיר שירים באומצה כזה, כאילו, והכל כזה ילדותי וחמוד. הוא מבין גם את המוזיקה של היום. אז אני תמיד דוגל בלעשות מוזיקה, שהיא עם מפיקים מוזיקליים, כמו עופר כהן, אסי טל, שהוא עושה דברים עם עופר ניסים וכאלה. אז אני תמיד לוקח את המפיקים המוזיקליים האלה, ועושה איתם לעיתים, כאילו, שלי. ואז אם אתה תראה ותשמע דברים שלי, נגיד, סתם, מצד החיקויים 2, אמרנו, אני נכנסתי לאולפן, ואמרתי לו, בוא נעשה עופר ניסים לילדים. זה כאילו, זה הגישה, כן. בוא נעשה עופר ניסים לילדים. ואז כאילו, כל הפאם פאם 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 פאם, טה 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 טה, כל הדבר הזה. או במצד החינוך 3, זה היה דואה ליפה. בוא נעשה דואה ליפה. כאילו, זה היה הסגנון. אתה לוקח השראה כאילו מהמוזיקה של היום יום, אני רוצה כזה, ועם הפן של מני ממטרה. כן, עם הדברים האלה. כאילו, המוזיקה שעובדת, אתה יודע, אנחנו כל פעם יש... ואיך אתה כותב את השירים? וואו, זה כל שיר ממש איתה. כל שיר בפני עצמו. אגב, את החיקויים אני כותב כל הזמן, כאילו, זה לא משהו שאני כותב במיוחד לשיר. כאילו, כמו שאמרתי לך, אני בפנצ'ריה ויכול לעשות חיקוי של פטיש האוויר, וזה יישמר אצלי, ויש לי במייל חיקויים. יש לי שם מעל 100 חיקויים כבר, וחלק נכנסו, חלק לא. אז יש לי תמיד בארסנל. תן לי איזה אחד שלא נכנס. וואי, חשופית. מה זה חשופית? חשופית לא נכנסה עדיין. אולי תיכנס. הוא חיקוי ארוך, אז אף פעם לא נכנס לי במוזיקה, אבל זה היה... כזה, לא, אני מחוצה, כן. לא, אתה מכיר את החשופית? אני חייב לעשות לך. אני חשופית! אני מתחפפת! רק לא מלח. חיקוי בעיבוד. אבל... רק לא מלח? כן, רק לא מלח. הוא פחות התחבר, אני ראיתי אותו, פחות התחברת לחשופית. כן, פחות התחבר לחשופית. הוא דווקא התחבר יותר לחילזון. אתה יודע מה זה, אגב, אתה יודע מה זה חשופית? זאתי בלי הבית. כן, בלי בית. לא אומלס את זה, חילזון אומלס. היא לא קיבלה משכנתה. כן, היא לא עברה משכנתה בבנק. אז יש לי את החיקויים, ואז נגיד אם אני רוצה לעשות מצד החיקויים, אז באמת הפזמון, אז אני כבר, בדרך כלל הפזמונים שלי במצעדי החיקויים הם מאוד, אגב עוד פעם, מעולם ההפעלות, מעולם הימי הולדת, הם מאוד הפעלה, כאילו הפעלה לקהל. שזה בעצם, אתה עושה תנועה עם צליל, כאילו, במצעד החיקויים 3 יש תנועה, אז את הידיים מרימים, לשמיים הביטים, יש כאילו תנועה, מצעד החיקויים 2 יותר מסיבה, תרקדו איך שאתם רוצים, אבל תקפצו בעיקר. מצעד החיקויים 2 זה, תשמע, אתה יודע כמה צפיות יש לו? לא, אבל אני מכיר אותו באופן אישי גם. תן ניחוש. זורקים מספרים? נזרוק. 6 מיליון. אני קרוב, אני רחוק, מה זה היה? זה היה גדול. אני לא אגיד לך קרוב ורחוק, בשביל שתנחש. תן לי חם קר, חם קר. זה טוב. משחק, חם קר, נו, כן. משחק החם של חם קר, צפיות. עם מני ממטרה. רק ביוטיוב, כן? רק יוטיוב. כן, אני לא מדבר איתך עכשיו ספוטיפיי והכל. אוקיי. זה טוב לחתוך לאינסטגרם שעושים קולאב. הנה, ריל. כמה צפיות יש למצעד החיקויים 2? 6 מיליון? 7 מיליון? זה פרצוף של אני מתקרב או מתחמם? אני אגיד לך משהו, 6 ו7 זה שירים שלא הצליחו לי, תמשיך. כן. כאילו, מה זה לא הצליחו? הם לעיתים, אבל הם כאילו... אז אנחנו כאילו מכפילים במשהו. מה, על כיוון ה-20 מיליון? לא. תחשוב לכיוון העומר אדם קצת. 40 מיליון? 40 מיליון? תעלה. עוד? 50? עוד? 52, פעם אחרונה שבדקתי, אבל יש לך שזה יותר. 52 מיליון? 52 מיליון צפיות. בלי קידום ממומן, בכלום. בלי קידום, בלי שום דבר. כלום. שום דבר. כלום. המשרד יח"צ לא דחף. כלום. לא הייתה פרסומת של יוטיוב איזה חודשיים, כמו, אתה יודע, אומנים שאתה יודע.
כלום. לא קידום ולא קנייה כמובן, אנחנו לא, אתה יודע, ביוטיוב אם אתה קונה אתה גמור, כן? מה זאת אומרת אם אני קונה? זה שאנשים קונים, לא יודע, עוקבים, קונים זה, אני אומר לך, גם אגב, בכל הרשתות שלא קנינו שום דבר, אבל אני אומר כאילו, בלי כלום, אתה יודע, קונים צביעות טורקים, אני יודע מה הם קונים אנשים? 52 מיליון. 52. זה מצד החיקויים 2. עכשיו, אם תלך לאחרים שהם לא פחות, אבל מצד החיקויים 3 כמה? 16? אח שלי, אתה מעודכן במספרים. כן, אבל אני אגיד לך מה הבעיה. זה היה 16 סימן שאלה וסימן קריאה ביחד. אני אגיד לך. 17. 17. כוכב ים כמה? מה זה כוכב ים? כוכב ים אני לא מכיר. כוכב ים אני אגיד לך עכשיו מה הסיפור. זה סיפור לשיר הזה. יש לו סיפור. כוכב ים כמה? 17? 15. 15. יפה. אוקיי. אז 3 הקפות, יפה. טוב, כוכב ים יצא לפני. וכמה ל4? 4 זה חלש יותר, קצת איך קוראים 4. אתה מבין? בודקים פה. האיש שלנו של המספרים, אליעד כהן. 7.7. ראית? בוא'נה, אני קולע. אח 7. שלי. וג'רי? ג'רי אני מכיר, הכלב. ג'רי אני מכיר. ג'רי הכלב, כן. אגב. זה שיר. מה, זה באמת? זה הכלב שלך? כן, קודם כל זה הכלב שלי. זה הסיפור מאחורי השיר באמת? זה השיר, וזה שיר שהוא מודד... 19. כמה? 19 מיליון. ג'רי 19. ג'רי הצליח. אני אגיד לך מה הקטע. ג'רי, יש בו משהו מאוד מאוד אותנטי. כי קודם כל זה הכלב שלי. דבר שני, אימצתי אותו. והוא כלב עם בעיה באמת. מה זה, הוא שומע שם את המוזיקה. הוא מקשיב שם. לא, זה הבית ספר, ניגן את השיר שלך עכשיו. גדול. גדול. שומע את עצמי פתאום. ג'רי, נגיד, זה שיר, קודם כל הוא מאוד אותנטי, הוא מאוד כזה, שהמילים שלו בא לעודד אימוץ כלבים, וכל הדבר הזה בא באמת לעודד, גם אגב יש לו ספר שלו, וזה כאילו כל הדבר הזה. מה זאת אומרת ספר? ספר שאתה כתבת על ג'רי? לא, אני כתבתי, את המסגרת, האמת, אשתי כתבה את המסגרת של הסיפור, ויש איזו סופרת אחת שהיא שכתבה, כי תכף פה מישהו שידע לכתוב ספרים, אני אף פעם לא כתבתי ספר, אז היא באמת כתבה סיפור מקסים, והסיפור בסוף אומר כאילו לאמץ כלבים, זה המסר. הג'רי, מה שיפה בו, כאילו אין בו, זה לא מסחרי, כאילו זה כאילו יש בו משהו מאוד אמיתי, כאילו ההורים מאוד מכבדים אותו. עכשיו, עזוב שילדים גם אוהבים כלבים וכל זה, אבל הוא מאוד הצליח. עכשיו, בהפקה המוזיקלית הספציפית עם ג'רי, וזה להבדיל מה שדיברנו מקודם, באתי לאסי טל ואמרתי לו, תעשה לי שיר ילדים. אבל שיר ילדים, באחרי קצב ילדים. וכל השיר שלו זה באמת... אומצה. כן. ראיתי מודעה עם כלב... זה מה שזה. ואז עשינו באמת שיר ילדים. פה הלכתי על באמת הפקה מוזיקלית שהיא זה. אחר כך קצת עשיתי לו ביט של רימיקס לעשות בהופעות. אתה מכין את עצמך, אתה עושה איזה אמונה תפלה, אתה יורק על הרצפה, אתה עושה סלטות על הראש, משהו. לא, סלטות על הראש זה קוגומלו, אבל... שדרך אגב, גם הוא היה כאן. כן? כן. באמת, אני רואה פה בטלוויזיה, רואה בו, מי עוד היה אצלך? מי שאתה תרצה. באמת, יובל היה? הוא יגיע. חמוד. יובל נשמה גדולה. תגיד לו, הנה המצלמה שלך, הנה, שלום. יובל, כיף פה ומדהים פה, ותבוא להתראיין את החמודים פה, הם מהממים. תראה, כשאנחנו עולים הפקת חנוכה, ופעם ראשונה פרימיירה, אין מה לעשות, תמיד זה מלחיץ ומרגש, וזה אחר, ואתה עולה הפקה חדשה, שאתה עובד עליה כמה חודשים מראש, ואז עולה, זה באמת רגע כזה שמאוד לחוץ ומרגש. אני יכול להגיד לך שבהופעות הבמה, שאני קורא להם עירייה, ועדי עובדים, כל זה, עשיתי את ההופעה הזאת אולי 900 פעם, כן? אני מכיר את ההופעה הזאת בעל פה כבר במשנה. אבל עדיין תמיד מרגש. תמיד מרגש לראות את הקהל מחדש, תוחק ממך, אוהב אותך, זה תמיד זה. אבל כבר אין את הלחץ ואין את זה, כי אנחנו בפליי שועטים אל הקהל. אבל בהפקות גדולות באמת, הנה קוגו עכשיו, אני רואה אותו בטלוויזיה. בהפקות גדולות באמת יש המון לחץ עד שעולה ההפקה. עם מה שדיברתם, כאילו... קרה לך מקרה שלא רצית לעלות על הבמה? שאמרת, לא, אני לא רוצה את זה היום. לא, המוניטורים. בגלל זה לא עלית? תשמע, המוניטורים... בגלל שאני מאוד גרוני בהופעה שלי, יש לי את הצלילים שלי, אני בן אדם של מוניטורים, אוהד עושה שם מענן, הוא יודע מה זה המוניטורים. תגביר לו, הוא יודע מה זה להגביר לי את המוניטור. איך אני אומר? תביאו לי מוניטורים של ליאור נרקיס. זה החוויה של הופעה שלי, כאילו ליאור נרקיס לילדים. זה מה שאני תמיד אומר לאיש הגברה לפני זה, תחשוב ליאור נרקיס.
משם תתחיל להתקדם, כאילו, תביא איזה 4 מוניטורים, תביא פה זה, תביא לי את המיקרופון, ווליום טוב. קרה לי במלון מסוים שלא היה מוניטורים, וזה היה... רציתי רק לסיים את ההופעה. וחוץ ממוניטורים? וזה אגב פגע בי אחר כך. כאילו, אני נגיד, ברוך השם וזה, לא נצרד, כן, בהופעות, נגיד עכשיו בקיץ, עשיתי 74 הופעות. כמה? אז 74 הופעות בקיץ. אז... כמה זה אומר ביום? 2 ממוצע ליום, נגיד. כל יום 2? 2 ויש 3, אבל היה 2, 1, תלוי. וכמה זמן הופעה? 45. אתה יכול לעשות 4 ביום בכיף. בכיף? אתה יכול לעשות 4 ביום? 4 ביום. אנחנו תמיד אומרים ביום העצמאות היינו עושים 4, אבל פשוט הילדים הולכים לישון. אנחנו צריכים לעשות 2. אנחנו צריכים לעשות 2. יש לי את לילך פרידמן, היא מנהלת הבוקין, היא מוכרת את ההופעות. אמרתי, תעשי טובה, תשחי לי 3 הופעות בערב יום העצמאות. אז היא הצליחה להשחי לי, נראה לי השנה, כן, להשחי לי, לא, השנה היה בבלגן עם השריפות. שנה שעברה, היא השחילה 3 הופעות, שהראשונה מתחילה ב8, כאילו אבסורד לגמרי, עוד לא... 8 בבוקר הופעה, ואז אחרי זה? כן, כאילו, ב8 בערב הזה. 8 בערב, ואז אחרי... רגע, אתה עושה גם את יום אחרי. יום אחרי זה עושים 4, בדרך כלל 3, תלוי. אתה אומר רק בערב יום עצמאות. בערב יום עצמאות אתה יכול לעשות 2, אומן ילדים יכול לעשות 2. אומן מוזיקה עושה הרי 8 הופעות בערך. מה עוד לא סופר על מני ממטרה? תשמע, כמעט הכל סופר. הכל? מידת נעליים? 42. אז הנה גם מידת נעליים. תשמע, הדבר היחיד שבאמת עכשיו לאחרונה, אז באמת נהייתי אבא, זה משהו שהוא מרגש בפני עצמו. ועכשיו זה כאילו, אתה יודע, ילדה שלי, זה מטורף. זה כאילו, אני לא יודע איך היא תקבל את אבא שלה שהוא אומן ילדים. אבל אני יודע מהקולגות שלי, קודם כל זה לא פשוט, אגב אצלנו זה עוד יותר לא פשוט, כי כאילו שנינו מפורסמים, גם אשתי וגם אני. אז אנחנו לא כאילו, אצלנו ברחוב אנחנו לא מצליחים כל כך ללכת. כמובן אצלנו הכל מחושב, נגיד בקניון, אם אתה נכנס לקניון וכל זה. ומחר אתה אומר איך זה ישפיע עליה, כי אם היא תרצה פתאום להיכנס לג'ימבורי, אני צריך להוציא חשבונית לג'ימבורי בסוף, אני אעשה שם פתאום, אני אשאיר אותה בג'ימבורי ואעשה הופעה לשאר הג'ימבורי. אתה מרגיש שמשהו השתנה במני מהרגע שנהפכת להיות אבא? כן, בטח. מה? כאילו הכל, דיברנו מקודם על המאחורי הקלעים ואגו ואינטריגות ושטויות. מה זה בפרופורציה אצלי הכל? כאילו, זה לא מעניין אותי. אז מה מעניין אותך עכשיו? מעניין אותי, אתה יודע, להיות איש משפחה, להיות אבא טוב. ומעבר לזה להמשיך לשמח את ילדי ישראל. זה מה שמעניין אותי, זה המטרת העל שלי. תן לי טיפ כאבא טוב. וואו, לא יודע, אני עדיין בהתחלה. משהו? בהתחלה, תשאל את יובל, יש לו 7 ילדים. אבל בגלל שאתה בהתחלה, אני רוצה משהו טרי, משהו מיומנות שעכשיו קיבלת. לא יודע, נראה לי להיות שם בעיקר. מה זה להיות שם? להיות שם, נוכח, לא עכשיו... תראה, עוד פעם, אשתי גם קרייריסטית, יש לה את התוכנית הרדיו היומית שלה בין 2 ל-4, ב-103, והיא לא עכשיו אישה שהיא בבית, כאילו, היא עקרת בית. היא גם... אבל בוא נגיד שהמחיר של האמא הוא הרבה יותר גדול משל הבעל, תמיד. ואמא היא מחוברת אחרת לילדים. ואני מנסה, נגיד בקיץ, לא הייתי נוכח. והיא הייתה צריכה לקחת על עצמה את כל הדבר הזה. אז פתאום אנחנו רואים את ההשלכות, ורואים את המחיר, ורואים שפתאום חנוכה, נר ראשון, אני לא יכולה ללכת לגן בעזרת השם שהיא תגיע. לא יכול להיות שם במסיבת גן הזה שלה, בחנוכה. כי אני נמצא בהפקות. או שבחופש מסוים בפסח, אני בהופעות. ובפורים, אין לצאת עם הילדה עם התחפושת עכשיו. אז אנחנו משלמים את המחיר שלנו. אבל זה היה לך גם לפני. כן, אבל פה המחיר הוא יהיה כבד. כי מספיק שזה יגיד לי, אבא, הוא רוצה אבל ללכת איתך לעד לידה. לא, אבא מופיע בעד לידה. זה כאילו, זה יכול להיות שוב, אני לא יודע איך היא תגדל ומה היא תרצה, יכול להיות שפתאום יהיה לה כיף גם לבוא איתי להופעות ולבוא איתי להצגות. אז מה טוב, האמא תשמח, אני אשמח, כולנו נשמח. הילדה תגדל ותראה את זה בצורה באור כמו שהילדים אחרים רואים את זה.
בסוף אני אבא שלה, ואני עדיף שאני אהיה אבא שלה, ולא יהיה מני ממטרה, כאילו, שאני אהיה אבא שלה, קודם כל. ברגעים כאלה אתה מתגעגע להיות אנונימי שוב אולי? יש שם המון רגעים שאנחנו מתגעגעים, לא מתגעגעים לזה, כי אנחנו רצינו את זה כל החיים, להיות כאילו, שלא נוכל ללכת ברחוב. רצית את זה? ברור, ככה, ברור. פשוטו כמשמעו, לא להצליח ללכת ברחוב, לא לקניון, לא ללכת לקנות חלב בסופר, כי. חד משמעית, זה מה שיכלתי לעצמי. אגב, חייתי ככה גם שלא הייתי פורסם. מה זאת אומרת? הייתי מרגיל את עצמי. היית מכין את המציאות, אני אני הולך כזה, כן, אני עושה כאילו פוזת שאני זה. אבל גם הייתי בצוותי בידור, 2 באילת. אחת התקופות היפות שלי בחיים. מיד אחרי הצבא הלכתי לצוותי בידור. צוותי בידור אתה כמו סלב של המלון. אף בית ספר משחק לא מלמד אותך להיות סלב. הוא מלמד אותך להיות שחקן, אבל הוא לא מלמד אותך להיות סלב. אגב, הוא גם לא מלמד אותך להיות שחקן, כי שחקן נולד. כאילו, אני חושב שיכולים לתת לך טיפים, אבל לא באמת ללמד אותך להיות שחקן. כמו שלא אפשר לעשות לך זמר. אז תן לי טיפ, להיות סלב, לא שחקן. זה תלוי בבן אדם, כן? זה תלוי... אני מאוד נגיש. טיפ, זה הטיפ. אני נגיש, אבל מצד אחד לפעמים זה חרדה. אומר לך, חרדה. מה חרדה? להיכנס לחדר אוכל במלון זה חרדה. זה כאילו אתה לא יכול לאכול. עכשיו זה לא הניגשים אליך, עכשיו יבואו עכשיו הורים שישמעו את הפודקאסט, מה, לא נחמד לו שבאים ילדים? וזה, מה, תראה מה זה, הוא לא מעריך את מה שהוא עושה. לא, זה לא קשור. קודם כל הילדים תמיד מתוקים, מהממים ומקסימים. ההורים קצת יותר לוחצים. ההורים גם כאילו מרגישים נוח כזה לספר לך גם את הסיפור. כאילו, אתה שומע, אני הייתי, תקשיב, בקריאת אונו, רגע, תן לי, בקריאת אונו היינו בהופעה שלך. נכון הופעת שם? כן. כן. עכשיו, מה היה? עכשיו נספר, היה פאנצ'ר בגלגל. היה פאנצ'ר בדרך, כן. עכשיו הילדה שלי מתה לראות אותך. עכשיו מה עשיתי? השכנה לקחה אותה לשם, ומספר לי את כל הסיפור מה הוא עבר באותו יום. עכשיו, אחי, נשמה שלי, תעשה תמונה, בוא נחייך, נחבק את הילדה, נמשיך. זה מה שאתה מעדיף, שיבואו יעשו איתך תמונה, כמו סליחה למרכאות, כמו אובייקט, לעשות איתך תמונה וללכת, בלי לעשות איתך מקרב. תשמע, מקרב, בסוף, אם זה הילד עושה והוא מדבר איתי, זה מהמם. אבא מגיע עם הילד, אתה יודע, תופס אותו כזה מהאוזן, בוא, הולכים למני ממטרה, בוא, הולכים להצטלם איתו. כן, בדיוק. לפעמים אני לוקח פאנצ'ים, אגב. הילד מדבר איתי, ואני לוקח פאנצ'ים מזה וזה, ואני לומד מזה דברים אחרים. אבל ההורים הם, תשמע, אני אומר לך, אני עם הקסדה באופנוע, לפעמים אני נוסע עם האופנוע, הוא מזהה אותי עם הקסדה, כאילו אצלי משהו, לא יודע, משהו מאוד, זה, איך פרלה אומרת, באילת, יש בופה של הקורסונים, יש בופה של המחביתות, יש בופה מני ממטרה, כאילו חלק מאילת. אז באילת עוד יותר מרגישים, כאילו, הם תמיד, עכשיו אחרי מצחיק ספרים, אתה אומר, טוב יאללה, פעם היה לי תקופה, אמרתי, טוב יאללה, אני אשים כובע טמבל, משקפיים, לא יזהו. כן, קצת חוסת. אז יהיו חובה על הזמן. עכשיו מה הקטע? בא לך איזה אחת, תראה אותו, שם כובע משקפיים ולא רוצה שיזהו אותו. אבל בגלל זה שמתי את זה, למה את אומרת את זה? היא ככה, אין מה לעשות. אבל עם ישראל, זה אין מה לעשות, הוא לטוב על... מה זה לטוב ולרע? זה לא לרע, אבל זה לטוב ולחוסר טקט. כאילו, אתה יודע, הם באים אלינו לשער, לבית, זה היה השיא, שבאים לנו לשער ביום שבת. זה דופקים לנו במלון, בחדר במלון דופקים לנו בדלת. ושוב, אני אומר לך, זה לא ילדים. תמיד אומרים לי, מה, הוא לא מקבל את האהבה שלו? ילד בן 4 לא ידפוק בדלת, אלא אם כן, עכשיו האבא שלו, גם לא בן 4, זה רק ילד יותר גדול, מדבר איתך 14, 15. אגב, דווקא הילדים הגדולים, הם הכי סבבה. למה? הם נבוכים כמוך מהסיטואציה. אני כאילו, בסוף, נבוך מהסיטואציה. זה לא נראה, אבל כאילו, אני כאילו, תודה רבה. עכשיו, כשאני שומע את זה כמה פעמים ביום, אז אני כבר, תודה רבה, עכשיו אני מקבל כל הזמן אהבה. אז באיזה שלב מסוים שאתה תקבל אהבה, אתה רק תענן ותגיד תודה, כאילו מעריך וזהו, אתה לא תפתח איתו שיחה, רגע, מה אהבת? אתה יודע, בהתחלה כזה אתה רוצה לדעת מה אוהבים. אהבת את הכוכב ים, אהבת את זה, אהבת זה. אז אתה כאילו רק, וואי, תודה רבה. הילדים בני 14, 15 ומעלה, הם נבוכים איתך בסיטואציה. מני, פשוט תמונה. וזה ובורח. הוא הולך, הוא לא זה. אח שלי הקטן אוהב אותך, פשוט תמונה. יצא לך מקרה שאולי התפוצצת, או יצא לך הקוף מהורה, שבא אליך לאיזה תמונה, או ל... לא. או מה הפוך, עזוב, מה גורם למני ממטרה להוציא את הקוף שלו? את הקוף? תשמע. ולא את קופיפו. לא את קופיפו. תשמע, אני בן אדם...
קשה לעצבן אותי, זה בעיה. די, נו. כאילו, אי אפשר לעצבן אותי. בכלל? רק אם פעם אחת ניתקו לי מיקרופון בבמה. מה זה אומר? תן לי את הסיפור הזה. כן, הבימה החליט שלא יודע מה הוא החליט באותו יום. במותק, שאתה עושה מותק של פסטיבל, הרי יש את הפסטיגל שאתם מכירים, מנוע קירל וכל זה, ויש מותק של פסטיבל, זה אותו בית, זה סולן הפקות שמפיק את שניהם. ואנחנו מופיעים בהיכל שלמה, 360, 5,000 איש, 4,000, 5,000 איש, ופסטיגל לידינו בהגנת הארוחה. שני המופעים מסוחרנים, זה אומר שאם הם מתחילים ב9, אנחנו מתחילים ב10, את ההופעה. פחות או יותר, זה ככה, עכשיו מה קורה? אם אתה מוסיף טקסט או משהו על הבמה, אתה הורס את כל משטרת ישראל. הורס אותם. למה? למה? יש לך קצין משטרה בתוך האולם, בודק לך זמן, כי אם אנחנו והם לא מסוחרנים, אתה לא מספיק שיש פקקים בחוץ, אתה עושה עוד יותר פקקים בחוץ. כי אז אתה מסיים מופע, צמוד להוא שצריך להכניס קהל עכשיו. וכל היא משטרת תנועה. הכל. והיה איזה קטע, שלא הוספתי טקסט, זה מה שהתעצבנתי, לא הוספתי טקסט. אני אמרתי תוך כדי השיר שנכנס, המיקרופון שלי דולק, ואני, זה בדיוק עם הבת יענה וזה, ואני אומר לה בתיה וזה וזה, ואני אומר לה עוד כמה מילים, ונכנס השיר. כאילו אין פה הוספה, זה על אותו מוזיקה. לא יודע מה, לוחץ לי ככה מיוט, לחצתי ופתאום אני משתק. הייתי ככה עם השתק. זה חירפן אותי. הוא נתן שאלה יפה. שאלה יפה, נתן, מה השאלה? איך? כאילו לא שמע. הוא לא מצולם. אף אחד לא שמע. רגע, הוא מצולם, כאילו... כרגע הוא לא מצולם. אבל שומעים אותו, נגיד, הוא יכול... אז תיתן את השאלה, כאילו... אז אני אתן את השאלה. לא, שיהיה נחמד, אתה יודע, אנחנו נותנים כזה כקהל שיעורי מהצד. אז הנה, אז הוא נתן שאלה. הוא נתן את השאלה. אתה רוצה שאני אגיד אותה? איך העולם הילדים? כן. שמע. אז אני אגיד אותה. מה אתה חושב שצפוי להיות בעולם הילדים בעתיד? תשמע, כמו שהיה עיר ערוץ הילדים, כן. ויובל עשה חלוץ של משהו מסוים, כנראה יקרה משהו בעולם הילדים, שיהיה משהו חדש. שיולדו אומני ילדים בצורה אחרת. לא יודע איך להגיד לך מה יהיה, איך יהיה, כנראה יהיה משהו אחר. עכשיו, כמה זמן אנחנו נהיה בתחום, כל עוד שזה זה, אני חושב שבמהלך אם אני הולך בלון, 10 שנים הקרובות, אנחנו עדיין באותו דבר כזה. אולי פחות, תלוי. ה-AI פה קצת נכנס. כן, ה-AI הולך לגנוב לכם הרבה. כן, הוא לא רק לנו, גם לכל התחום, אבל שאלה כמה ה-AI, נגיד, תשמע, יכול להיות שסדרה אנחנו נעשה ולא יצטרכו אותי, כן? כן. זה כמו שעכשיו עשו AI, אני לא יודע אם ראית, זה היה מטורף ברשת, עשו אותי את הג'וקר, ראית את ה-AI? לא. וואו, תשמע. עשו AI שלי, שכי אני הג'וקר. כאילו הסיפור מני ממטרה, אבל כג'וקר. הג'וקר היה ליצן שלא קיבלו אותו, והוא החליט והפך להיות ג'וקר. כן, אז עשו כאילו מני ממטרה, אני עושה בת יענה, ולא אף אחד לא רואה אותי, ואני הולך בזה. עכשיו היה שם מצחיק שהיה AI של רוני קובן, אז כתבו בתגובות את זה, וגם אני ציפיתי, חשבתי אני הולך לראות בו, אבל לא, בסוף זה לא הסתיים, הייתי בטוח אני הולך לראות בו. אבל לא, זה לא הסתיים ככה. אבל, אז אתה יודע, יכול להיות, ועכשיו עשיתי פרומו, נגיד, למותק של פסטיבל עכשיו, חנוכה 2025, אז אני אומר למפיק, שם אתה יודע אפילו משנה הבאה, אתה לא צריך אותנו. את הפרומו הזה שאתה מצלם פה, אתה תעשה את זה תוך יום, כאילו, עם עצמך, ויהיה לך כבר מוכן עריכת הכל. אתה תשים AI שלי, כאילו. אם ה-AI של מה שעשו בג'וקר הוא כל כך מטורף, עוד שנייה זה כאילו כבר, אתה לא תזהה את זה. עכשיו השאלה, למה אני אומר משהו אחר? שאלה, אם יהיה הפקת חנוכה, עם הדמויות שלנו ב-AI. עכשיו יכול להיות... מה זה אם? יהיה. מה זה אם? זה יהיה, אנחנו שמה. כן, זה עוד רגע שמה, בעוד רגע אתה לא תצטרך לעשות כלום. שבמה תקבל AI... מה הבעיה? קצת אנחנו הולוגרמות. עדיין לא שם. קצת הולוגרמות. אנחנו עדיין לא בווידאו, אז תחשוב שבמה, תחשוב שאני עכשיו יושב על 360, ואני אשכרה הולך על במה, עכשיו זה עדיין לא שם. תחשוב שאתה נמצא, נכון, יש בווגאס, יש שם את הבועה הזאת. ברור. יופי, תחשוב שעכשיו אתה עושה AI, סרטון AI, ומופיע שם. לא, אבל אתה אתה יש לך עדיין... 360. לא, התלת ממד יש לך.
אבל אין לך עדיין דמות שיכולה ללכת לצורך העניין עכשיו עומר אדם, נגיד הולך על השביל שלו במנורה, ונכנס לקהל, וממש רואים עומר אדם, עדיין אין את זה. למה? למה אם אני עושה... מה, הולוגרמה שעשו עם זוהר כן. ארגוב? אגב, הם לא לקחו אותי, לא הבנתי למה, זה היה לפני מצלמים אותי. אתה יודע שהתקשרתי מאלף שפרויקט של רביב, אמרתי, אתה פרייר של החיים, גם גימיק, גם נכון, הם מגניב, עשויים מאזור גם הרחוב. אני, גם היית מקבל פרסום, הכל כאילו, הכל מונח, המפיק שם אומר, המאפרת שם אמרה לו, איזה, מה לא עשיתם ממני, כאילו. אז היה, לא נורא, אבל עדיין, זה לא זה, בוא, זה יפה, זה מגניב, אבל זה לא זה, זה כאילו, אני אומר לך עכשיו שיהיה מופע, חנוכה, לא כמו שאנחנו עושים היום. עכשיו יכול להיות, כמו שציפי שביט, עשה איתי שנה שעברה, מופע, והיא חזרה כגיבורת הילדות שלנו לתוך הדבר הזה. עכשיו, הלווה עליי, חלום שלי, הלווה עליי בגיל שלה לחזור כאומן ילדים לעולם הילדים, כאילו, חזרה, כמו שהיא עושה. אגב, היא עושה אחלה דברים ברשת וכל זה, אבל אתה יודע, מבחינת אומני הילדים, זה אנחנו היום. כאילו, היא לא מופיעה 74 הופעות בקיץ. גם לא מופיעה, אבל כאילו, עושה את התיאטרון. אז זה חלום לעשות כאילו אחרי כל כך הרבה שנים לחזור עם השירים שלך וכל זה, אבל תחשוב שיכול להיות שאני לא אחזור פיזית, יכול להיות שאני אחזור ככה, עם השיער שלי ככה היום, ואני ב-AI, ומערכים את מני ממטרה בכלל כ-AI. תחשוב על זה, אתה יושב נגיד באיזה אולם, שמים עליך משקפיים, וזהו. אפילו לא משקפיים, לדעתי זה גם לא יהיה משקפיים אפילו. לדעתי כאילו זה יהיה מטורף. תראה, הרי גם היום שיר, אתה כאילו, יש לך מודל שלך, למרות שאנחנו אוהבים להקליט כבר ולשיר וכל זה, אני נגיד לא מוותר על זה, בלהקליט את השיר של עצמי. אבל עשיתי עכשיו מותק אתה, את השיר, יש לי שיר מותק אתה, שפרלה כתבה אותו והלחינה, ואז עשתה איזה גייד לאסי טל, ואסי טל יש לו מודל שלי, החזיר לי את השיר כבר עם הקול שלי. זה היה כל כך טוב שאמרתי לו, לא יודע אם צריך להקליט. עכשיו, עזוב שאחר כך הקלטנו. אבל כאילו זה היה כל כך טוב כבר שאתה אומר, מי ידע שזה לא אני? עכשיו, רק אתה יודע שזה לא אתה, וזה מעצבן אותך שזה לא אתה. אבל אתה יודע, אגב, על בינה מלאכותית, אתה יודע מה זה עיר בבינה מלאכותית, אגב? עיר בבינה מלאכותית? מה זאת אומרת? מה זה אומר? לא. זה אומר, העיר תעבוד על בינה מלאכותית. אין עירייה. אין ראש עיר. העיר מתוכנתת על ידי בינה מלאכותית. זה אומר שכל הבעיות של העיר, עם פיצוץ חשמל, פיצוץ צינור, פיצוץ זה, הכל מסוכרן. עכשיו נגיד ויש פקקים בעיר, כמו תל אביב. הרמזורים ידעו להסתכרן לבד. התחבורה תדע לעשות מענה לשעת עומס. הכל כאילו בצורה מאוד מתוכנתת. ואין לך אישות אנושית שמנהלת את העיר. יכול להיות שכן, בשביל לא לוותר על זה בהתחלה, יגידו שהאישות תיתן את ההחלטה. עכשיו, אם אתה הולך על זה, אתה לא רחוק מדינה שתתנהל בבינה מלאכותית. אבל איך הגענו לבינה מלאכותית? כי אתה אומר פה AI, תחשוב, עכשיו, למה אני נכנס איתך לבינה מלאכותית? תחשוב מדינה שמתנהלת בבינה מלאכותית, אין ראש ממשלה. זה כאילו אין, המודל של היום אין אותו. פעם היה צ'יף, היום יש ראש ממשלה. מחר יהיה מחשב. תמיד יהיה מישהו בראש. נכון. אפשר לחזור אליך? אפשר לחזור לדיבור עליך? כן, עד עכשיו דיברנו על AI. יופי, מדהים. אפשר לחזור אליך? כן. מהמם. תן לי טיפים לכוכב ילדים מתחיל. אני עכשיו רוצה להיות מאור מגדלור. תן לי טיפ. מאור מגדלור. תן לי טיפ להיות כוכב ילדים. תשמע. אם אתה בפנים, קודם כל לאהוב את מה שאתה עושה. אוהב. אתה לא אוהב. אני אוהב. אתה לא. אני אוהב. בהנחה ואני אוהב. אוהב. היפותטי. לא אני, לא מאור מגדלור. אוקיי. תן טיפ לכוכב המתחיל. כוכב הילדים המתחיל. תראה, אז אני אתחיל גם אלה שעושים את זה, הם צריכים לאהוב את זה, לאהוב את הילדים, להיות ממש כאילו בתוך ימי הולדת. זה תהליך ארוך, ואני תמיד אומר, איך שאתה מתחיל אותו, בדיוק, כשאתה מתחיל אמיתי, כאילו, עד הפריצה יכול להיות 8 שנים, וזה לטחון המון שטח. ובסוף, למצוא את הסגנון שלך. כי אם אתה עושה את אותו הפעלה כמו הרבה, אתה יודע שכמו אתה יש הפעלה שגיבורי החלומות, הפעלה זה היה לי כל מיני, שעוד הייתי בעולם ההפעלות, הפעלה זה, אני סטנדאפ לילדים, אני משהו אחר לגמרי. ברגע שיש לך משהו אחר, ויש לך את הכישרון שלך, ואת הדבר שלך, ואת הקסם שלך, סביר להניח שבסוף אתה תצליח.
וזה המון התמדה ואמונה, ולא להתייאש בדרך, אבל בסוף אתה תצליח. היום אני רואה שכוכבים כאילו, שהם פשוט הפורצים כאלה, הם הגיעו המון מהרשת פתאום הרשת יותר, הטיק טוק יותר, נגיד אני לא בטיק טוק, אני כאילו זורק לשם דברים, אבל אני לא באמת שם. אז אני נגיד פחות חווה את הדבר הזה, של כאילו לבוא מהרשת. אבל הם באים מהרשת, והם עושים דברים. ובסוף השטח, הוא באמת, אם אוהבים אותך בשטח, לאט לאט, עכשיו עוד פעם, אם אנחנו הולכים לאזורים של מה קורה באינטריגות וזה, כן, יש מפיקים, יש קרישים בים, ואז שאותם מפיקים ייקחו אותך. ואז זה צריך להיות מאוד אינטרס אחד של השני, כי בסוף כוכב הילדים חייב חברת הפקה איתו. לא כולם, אני חושב שיש כאלה שעושים את זה לבד, ויש כאלה שאומרים אני אעשה את זה לבד, ולא יחתום על כלום, ולא זה. אני לא מאמין, אני מאמין שכן צריך לחתום, וכן תרוויח. שמישהו ירוויח עליך, כנראה גם אתה תרוויח. תרוויחו ביחד. איך אתה אומר את המשפט הזה? זה לקק דבש עם אחרים. נכון? מה אתה אומר לי, דמת? מה המשפט? אין אותו. נשמע שהוא מלקק איתך את הדבש. שתי מלקקים את הדבש ביחד. על מה? אני לא זוכר. מה אתה מלקק דבש? אני לא זוכר, הוא אומר לי כל הזמן זה. תלקק דבש עם אחרים, הוא עדיף שזה. כי בסוף אם אתה מרוויחים עליך, איך גם אתה מרוויח? עכשיו שוב, תדעו באיזה חוזה אתה, במה, במו, במי. אני ב-NMC לצורך העניין, שזה בית מטורף, אתה יודע, זה פנינה עדרי, זה כאילו, הם מחזיקים את כל השוק, כן? משלמה ארצי ועד את הקולנוע הישראלי, את הכל הם מחזיקים. אז אני נמצא בחתיכת מעצמה מאוד מאוד גדולה שמחזיקה את כל הדבר הזה. וזה גם ככוחי, כאומן גדול. כמובן שבלי הכישרון שלי ובלי הסגנון שלי, דברים לא היו קורים. איך אני מוצא את המצחיק שבי? או איך אתה מצאת את המצחיק שבך? זה כמו ששחקן נולד שחקן, אני חושב שקומיקאי או סטנדאפיסט נולד סטנדאפיסט. כאילו הוא נולד מצחיקן, אתה תראה את זה בגיל מאוד צעיר, שהילד יהיה שטוטניק קצת ונעשה כזה מקום לעשות זה. עכשיו ילדים בדרך כלל מגיל קטן כבר הם שטוטניקים, ואחר כך הם מתחילים להיות רציניים, ויש כאלה שלא. וזה. עכשיו, לגלות את המצחיק שבך, כל אחד מגלה במקום אחר. עוד פעם, אני הייתי, אמר לך, זה חיקוי של ממטרה. סטנדאפיסטים מגלים משהו שהם חווים את הסיפורים שלהם בצורה אחרת, בצורה הזויה שלהם. אתה יודע, שחר חסון לוקח סיפור, אולי שהיה לו, אבל הוא הקצין את זה פי 10 מהסיטואציה שהייתה שם, וגם דמיין לעצמו כמה דברים שאם עכשיו היה קורה ככה וככה, והיו, הוא בא עם הסקנה פתאום, אז עולם הדמיון שלך, אתה יודע מה, אולי זה הנקודה באמת. עולם הדמיון, ברגע שיש לך דמיון מופרך, אז אגב אני רואה את זה אשתי פרלה, היא יכולה לראות מישהי בשוק, והיא תדע בדיוק איך היא מתנהגת, מה היא עושה, איך היא עושה, והיא ממש תחכה אותה. אז אתה רואה את זה ממש בדמויות שלה, שהיא עושה מהחיים, כאילו. אצלה זה מהחיים, אצלי זה מהנונסנס. כל אחד זה מהמקום שלו. ואגב, אומן ילדים לא חייב להצחיק, כן? יש אומני ילדים שנגיד נסיכה, כן? שהיא נסיכת הילדים. היא לא חייבת להצחיק. עולם הילדים הוא לא רק צחוקים. שאלה מהקהל. האופי של המצחיק, לצורך העניין, כאילו מאחורי האומן המצחיק יש אולי איזה דרך התמודדות עם החיים, כאילו... אומרים תמיד שמאחורי ליצן עומד ליצן עצוב. עכשיו, אגב, אני חיפשתי תמיד את הליצן העצוב, אצלי. באתי לשאול, אז יש לך, אין לא מצאתי אותו כל כך. אני יכול להגיד לך שכן יש דברים מאוד מייאשים בדרך, ואתה מאוד רציני לדברים, גם כאילו, פעם היה לי משפט בצוות בידור, תמיד הייתי מנהל בידור, רשמתי להם בגדול, בידור זה לא צחוק. בסוף, מה שאתה עושה, זה לא צחוק, זה דבר רציני מאוד, כאילו הדבר הזה. וכל דבר, יש פה מחשבה, ואיך לעשות, ומה לעשות, ואיך אתה מוציא, ויש קומיקאים, שכן, אולי הם... דרך ההתמודדות שלהם, אגב, גם שלי, חברתית, זה היה להצחיק את החבר'ה. כי אני לא עכשיו החזק ואני לא השרירן, אז זה היה דרך ההתמודדות שלי תמיד, בחברתי. מאחורי הקלעים אנחנו פתאום
זה אגב יכולים להתבאס אנשים, שכאילו הם רגילים לראות אותך מאוד צבעוני ומצחיק, ופתאום רואים אותך בקניון, ואתה עושה להם, תודה רבה, וזה. ואז הם, מי זה? מה הוא מגעיל? כזה, הם יכולים לחוות ממך, לא מגעיל כזה, אבל להגיד, כאילו, הוא רציני. ואתה מבין אותם? לא. למה לא? כי הם לא רואים כאילו שיש פה בן אדם גם, כאילו רגיל, שהוא בן אדם, אני בן אדם רגיל לכל דבר, זה שאני מצליח ומפורסם, זה לא עושה אותי משהו אחר. בן אדם כמוך, כמו גם העובד פה העירייה שעכשיו מטאטא את הכביש. אני אותו זה. לי יש שליחות מסוימת, אחרת משמחת ותודה לאלוהים. אבל בסוף אני בן אדם, אני ביום יום שלי, עכשיו לא הולך, כלב, הם מצפים לזה, אתה יודע, הם מצפים אני ופרלה שאנחנו כל הזמן נהיה באיזה זה, ואז פתאום הם רואים אותנו, ואנחנו בדיוק, לא יודע, עם הילדה עכשיו, או בזה, או שאני מרדים אותה, עכשיו קרה לי בדיוק לפני יומיים, ואני מרדים אותה, וכזה, מני, והם צועקים לי ליד הגלה, ולך תספר לה שאני עכשיו מרדים את הילדה. ואז הסיטואציה, שאתה מגיב להם כאילו פחות בעליזות שלך, ואז הם אומרים, כזה כאילו, יכול להיות שהם יחוו משהו אחר ממני. ואני בטוח שיהיו שאנשים שכנראה חוו ממני משהו אחר, אבל אין לי שליטה על זה. כאילו, הם צריכים להיות בשליטה, להבין שאולי הם תפסו אותי בזה. עכשיו, בסוף, אתה יודע, זה מגניב. פתאום ילד שרואה אותך במציאות, זה בשבילו... הגשמת חלום. ברור. אתה יוצא מהמסך למציאות. ברור. תראה, לקטע, נגיד, אתמול אני מסתובב בתל אביב, ואני מסתובב בדיזינגו, הולך לכיוון הסנטר, ילד בן זה 10, מסתכל עליי ככה, עכשיו, הם הכי, כאילו, ילדים תל אביבים, הם כאילו בפוזו יותר ממך. אתה קולט אותו מסתכל עליך? אתה קולט אותו כבר מסתכל עליך? אמרתי לו ככה, ואתה עושה תמונה, אמרתי לו, כן, עשה תמונה, והלך כזה, עכשיו אתה רואה, אבל הם כאילו, הם בהתלהבות, אבל הם רואים את זה, כל הזמן. אז עכשיו אני, וברחוב הבא הוא יראה את אסי עזר, זה כאילו כזה. אז ההתלהבות היא לא כזאת, וואו, באטרף, עכשיו אני אסתובב במועמדים, זה כאילו מוזר, מה, מני? אתה יודע, עכשיו אני רוצה ללכת בדיוק פה במועמדים למרכז פה, לקניות, אז פה התנפלו עליי יותר, כי זה כאילו מוזר שאני מסתובב פה, בכלל סלב שמסתובב פה, אגב, אצל אומן ילדים, אין דיסטנס, כי זה האבא, שהילד שלו אוהב אותי. הוא עכשיו יחתוך אותי בכביש, ואגב, קרו מצבים שחתכו אותי ממש בכביש, כמעט ריסק אותי יחד עם הילדים שלו. כאילו, הוא יעשה הכל בשביל הילד או הילדה שלו. ואין דיסטנס, זה לא שהוא ניגש לאיתי לוי, איתי בשביל התמונה, הוא ילך, כזה, הוא נבוך כאילו, אתה יודע, כי הוא גם בפסון שלו, אבא. פה אין לו פסון, איזה פסון, הוא עכשיו הילד לא אוהב אותי. מי זה? זה מני. בטח, עכשיו הוא כאילו זה יכול לשגע לפעמים, שהוא יכול להתייחס לך כמוצר כזה. כאילו, אתה יודע, אני יוצא מההופעה, בוא רגע. בחורה עכשיו, בוא רגע. יכול לשגע אותי. בוא רגע. למה לשגע אותך? בוא. כאילו אני מוצר, כאילו, משגע אותי. זה משגע, כי כאילו אתה בסוף אתה לא מוצר. אז איך אתה מעדיף שאני אקרא לך? אני עכשיו ראיתי לך. לא, אתה יודע. אני רוצה עכשיו לעשות תמונה עם הילדה. לא, אבל תקשיב. לא, תלוי באיזה, אני מדבר איתך עכשיו, שאני יוצא אחרי 4 הופעות במלונות, הופעה רביעית, אני סחוט, חבל לך על הזמן, אין מקום לצילומים, אי אפשר להצטלם עם הקהל שם, וקהל שנכנס לך למאחורי הקלעים, זה קהל. זה קהל. קהל. והוא בא, והאבא, אתה גם שאומר לך, בוא רגע, אתה תבוא, כי אתה לא תסרב לו, והוא עושה לך כזה בוא רגע. עכשיו, הבוא רגע, מה זה אדם בוא רגע? תקשיב, אני עליתי במלון, הופעתי במלון, לא חשוב שמות, הופעתי במלון. פה אתה צריך להגיד את השם. לא חשוב שמות ושם. לא יודע, חסויות, לא משנה. בקיצור, הופעתי במלון, ואז אני נוסע תמיד לבד לאילת, אבל במקרה הזה נסעתי עם פרלה, עוד לא הייתה בהיריון, היינו זה, והיינו זה. עכשיו נכנסנו, הגענו לצ'קין, אז הגיע, היה 2 סיטואציות, אבא אחד שבא, שומע, אתה מופיע היום בשעה 8, היה יום שישי, אתה מופיע בשעה 8, אנחנו שומרי שבת, אנחנו לא יכולים לבוא להופעה. אז אני עושה לו, אוקיי, כזה שזה, מה תגיד לו? כאילו אני שירות לקוחות, הוא עושה לי, אתה יכול רגע לעלות רגע לבת, רגע נגיד לה שלום,
עכשיו אני גם לא יודע מה לענות לו. רגע, מה זאת אומרת? הוא ביקש ממך לעלות? כן, כאילו, לעלות לחדר, לחדר? להגיד לה שלום, כאילו זה. עכשיו אמרתי לו, עזוב, אני פה במלון עד מחר, אתם בטוח תפגשו אותי, כי אני פה מסתובב בחדר אוכל בהכל. ואז זה היה אחר כך עלינו, זה היה הראשון, ואז עלינו במעלית, נעצר המעלית באיזה אחד הקומות, בא לאיזה אבא אחד של בוא רגע אלה, אמר לי, מני, לא, עמי, בוא, תפס אותי פשוט, הוציא אותי מהמעלית, השאיר את אשתי במעלית, לקח אותי, פשוט לקח אותי, תראה מפה, תגיע, עכשיו הוא גם לא שאל, הוא לא שאל, רגע, אתה שומע, אין להם את השאלה רגע, שומע, וואי, סליחה, תקשיב, אתה יכול, רגע, הבן שלי פה, עכשיו אני אבוא בכיף, אני נגיש, אבל כאילו, למשוך אותך, זה מטורף. עד מתי מני ממטרה? מתי אתה חושב לפרוש? אני לא נראה שיפרוש, אני בכלל? לא... מה, אתה ציפי שביט? תשמע, ציפי שביט, הלוואי. זה הסטייל? כן, הלוואי. קודם כל ציפי שביט, אגב, אותו מודל, היא הייתה מצחיקה את ההורים ואת הילדים כאחד. אז גם אני עושה את זה. עכשיו, ציפי שביט היא דוגמה מאוד טובה למשהו שהלוואי ויקרה לי. והלוואי שעשו לי הפקה על בסיס שירי מני ממטרה בעבר, כמו שעשינו לה שנה שעברה. וציפי האומנם לא מופיעה כמו שאנחנו מופיעים היום, אבל היא שומרת על הגחלת בצורה של חלום. אגב, לכל אומן, לשמור על גחלת של מוכרות בצורה שהיא עושה, זה מדהים. אם היית פוגש את מני הילד, מה היית מספר לו? מה היית מלמד אותו? מה הייתי אומר לו? הייתי אומר לו, מה שאתה חולם יקרה. מה שאתה חולם יקרה. אני כילד הייתי בכפר סבא, והייתי רואה את במת יום העצמאות. וממש חלמתי להופיע שם. לא ידעתי בתור מה אפילו עדיין, אבל חלמתי להופיע ביום העצמאות. יום העצמאות זה יום כזה מאוד מאוד מיוחד לעם שלנו, וזה היום שאומן, ברגע שהוא מופיע שם, הוא מבין שהוא אומן בישראל. זה כאילו הגושפנקה. ותמיד חלמתי על זה. והסתכלתי ככה על הבמה, בהתחלה עוד מהכתפיים של אבא שלי, ואחר כך זה, אבל הסתכלתי ככה, ואמרתי, יום אחד אני אהיה בבמה. אגב, עיריית כפר סבא לא הזמין אותי ליום העצמאות. בינתיים אני מגשים את יום העצמאות בהרבה ערים. אגב, אמרתי את זה פעם למישהו שם בעירייה, לא זוכר מי, נראה לי אשתו של ראש העיר. אמרתי, איך יכול להיות שכאן התחיל החלום, ופה לא מסתיים החלום? וואי, אתה צודק. אז יכול להיות דרך הפודקאסט שלך יסגרו לי יום עצמאות. זה עיריית כפר סבא. כן, עיריית כפר סבא יסגרו סוף סוף יום עצמאות בכפר סבא, זה יהיה בשבילי סגירת מעגל מטורף. תשמע, הופעתי בארצות הברית, בטור, זה מטורף. יש דברים שאתה לא מאמין שזה יקרה, כמו להופיע בארצות הברית, ועשיתי טור שם במיימי, בלוס אנג'לס, בניו יורק, לא ניו יורק, בוושינגטון. אז כאילו החלום הזה מתגשם, וזה מה שהייתי אומר לילד. אגב, יש לי שיר שזה עושה בשבילי הכל, שאגב, גם פרלה כתבה. שהוא יסיים את הפרק, כן? כן, עושה בשבילי הכל, זה שיר שפרלה כתבה, הלחין אותו חזי שקד. זה שיר שמדבר על פחד, וזה שיר, דווקא השיר המרגש שלי, כל השירים שלי זה בום בום טרח טרח ומסיבה. זה שיר שבא ככה לתת משהו אחר, להגיד לנצח את הפחד. כל אחד יש את הפחדים מלהצליח, מלעשות, לעשות את הצעד, מלהשקיע. כל הדבר הזה בעצם, אתה מתמודד עם עצמך, מדבר עם עצמך, ובסוף אתה מנצח את הפחד ויכול להצליח. גם סוס ים זה סוג של סיפור עם פאר טסי. אתה יודע שעשיתי דואט עם פאר טסי? כן. זה השיר שהצליח אגב עם החיילים. עם החיילים. שהיה לי את כל הבלגן הזה עם של במלחמה. כן, עם המחבלים, וזה שמיון, נהייתי כוכב צה"ל. אז הופעתי באמת לכל החיילים, לגבעתי ולגולני ולכל זה, וזה ממש, הופעתי כמני ממטרה, באתי להם כמני ממטרה, והייתי עושה להם הופעה לחיילים. אז הם תמיד היו מבקשים סוס ים, סוס ים זה היה כאילו השיר תן לי סוס ים לסיום סיומת, תן לי סוס ים לסיום סיומת. כולם סוס ים. עכשיו אתה. כולם סוס ים. אין, סוס ים. איך אתה מסכם? אני מסכם, וואלה, מהמם פה. היית בא שוב? לא יודע, מה, אנחנו נחפור על אותו דברים? אלא אם כן אנחנו נרצה להגיד משהו שעוד לא אמרנו.
כמו? על דברים שהוא רצה שאני אוציא, אבל לא הוצאתי. כל זאת בפרק הבא עם מני ממטרה. לא יודעים. אז תודה רבה למני ממטרה, תודה רבה לכם, לכו, תעקבו, תמשיכו לעקוב אחרינו. אוהבים אתכם. יש כזה עכשיו כמו מוזיקה כן, כזה כן, של... אתה יכול לעשות כזה עכשיו ריקודים, יהיה כזה... וכאילו מדברים. עוצם את העיניים וחושב דברים טובים, מחייך חיוך או שניים, משנה את הכללים. אגב, משהו שלא אמרנו, מה לא אמרנו? הסיפור של כוכב ים, הייתי חייב להגיד לך אותו. אז אני... כן, תשים נשתול אותו, נשתול אותו. תשתול אותו. מה לא יודע הסיפור? איך תשתול אותו, כוכב ים. ניקח את הכוכב ים, נשתול אותו ויצא אבל או עץ של שתעשה כוכב הים. הדרן. כזה תסיים עם השיר המרגש, ואז יש הדרן. עושים הדרן בפודקאסט, זה עוד לא היה. נון בית, כן. נון בית. אגב, כוכב ים, זה קטע, אבל כוכב ים זה שיר שהוא מספר את הסיפור שלי, אגב. כשאני התחלתי ב-NMC, אמרתי, אני כוכב ים, אני החלט עכשיו לקרישים, אני החלט לאקווריום חבל הזמן, שמפיקים גדולים. ותמיד אמרתי, אני כוכב ים. ככה אמרתי לדוד שלי, אלי, תמיד אני כוכב ים. ואז התחלתי לזמזם עם עצמי, אני כוכב בים, אני כוכב בים, עולה על הגל שם, עליתי על הגל. וככה התחלתי לעשות את השיר. ואז אמרתי, טוב, אני אספר את הסיפור, ובאמת כל הבתים, אף אחד לא יתאר לעצמו, חושב שזה שיר דחקה ומצחיק והכל. ברגע שאתה שומע את השיר, אתה מבין שאני מספר שם את הסיפור, בעצם שהייתי זמר של חתונות, זה כאילו אני מדבר על ימי הולדת, הייתי כאילו בימי הולדת, ולאט לאט הפכתי מהמרתפים, להיות כוכב גדול, גם ביבשה וגם בים. אגב, יש שם בית מסוים של כאילו עופר ומאור, שני קומיקאים הם חמודים לנוער יותר. שעירכתי אותם בשיר הזה, שהם בעצם שתי המפיקים, הוא כאילו סוכן פטיש וסוכן חמדן, משהו כזה, ואז הם אומרים לי, תחתום כאן וכאן, ואל תדאג, אנחנו נעשה אותך כוכב גדול, וכאילו זה בעצם כאילו החתימה של אומן בתחילת דרכו, שחותם כל דבר, העיקר קחו אותי, ואז בעצם בסוף הקליפ מסתיים בזה שהם מעיפים את כל הלהקה שהייתה לי פעם. מעיפים אותה וזהו, ואז אני נשאר לבד ואני עושה, אוקיי, כאילו, אני אומר למי להוציא אלמוגית, כאילו, במקום חשבונית, ובעצם הם נשארים איתי לבד, כאילו, אבל אני יודע שעכשיו הם זרקו לי את כל העבר, אבל עכשיו אני אהיה כוכב גדול מאוד. ובאמת זה כאילו סוג של סיפור של הדבר הזה.